אוקיי, אביגל, איך הייתה היום הולדת שלך? היה כיף? זה כיף. בפורצ'ים. בת כמה את? בת כמה את? לאט, לאט, לאט. בת כמה את? אז כמו שום מקום סמר, אז כמו גם חם. אביגל, בת כמה את? בת שלוש? בת שלוש, ידע סבי. ומה שלומך? מה נשמע? מה שלומך? טוב, תודה. ואיפה את גרה? במובל אוסטרליה. מלבורן אוסטרליה? כן. ואיך קוראים לאבא שלך? אופיר. ואיך קוראים לאמא שלך? אבישג. אבישג ואופיר זה אמא ואבא? כן. אוקיי. את רוצה להגיד משהו, להגיד כמה כיף היה לך ביום הולדת? כן. תגידי. תגידי לכל הבנות דודות שלך. לא, תגידי לכל הקאזן שלך בישראל, איזה כיף היה לך ביום הולדת שלך. בוני and the girls. אוקיי. ביי ביי, שוקי. We love you. אוהבים אותך.